Let me be very, very blunt with you. I had no ambition in life to be a leader at all. None. My biggest aspiration was to be an accountant. You see before you an accountant monkey. העולם היום מלא בבתי ספר למנהיגות. כולם רוצים להשפיע, לפרסם, להיות מובילי דעת קהל ולכתוב טור אישי. אז למה יש לנו תחושה שיותר מאי פעם החברה שלנו נמצאת במשבר מנהיגות של ממש? Never. כמעט אפשר לומר שעידן המנהיגים הגדולים מאחורינו. על אלו שמנהיגים אותנו היום, אנחנו כבר לא תמיד סומכים. זה לא רק בפוליטיקה, אלא בכל מקום. מהמורים בבית הספר ועד המפקדים בצבא. נראה שכולם קצת איבדו את ההשפעה שלהם עלינו. הרב הלורד והפרופסור, יונתן זקס, מי שהיה הרב הראשי של בריטניה, כתב כל חייו על מנהיגות. הוא נפגש עם מנהיגים רבים, ייעץ להם, היה איש סודם, וראה אותם ברגעי לחץ ומצוקה. אבל מי שהאיר בו באמת לראשונה את ניצוץ המנהיגות, היה דווקא הרבי. It was the summer of 1968, 770 Eastern Parkway. I got to see the Rebbe in a meeting that changed my life. בתור סטודנט לפילוסופיה, ליונתן זקס הצעיר היו הרבה שאלות על החיים. הוא חשב שאולי אדם חכם כמו הרבי מלובביץ' יוכל לענות לו עליהם. אבל אז, באמצע השיחה, קרה דבר מפתיע. התפקידים התהפכו. And started asking me questions. How many Jewish students were there at Cambridge? How many came along to the Jewish society? You're at university. What are you doing to bring Jews into Jewish life? What are you doing about this? I really didn't expect this because I never saw myself as a leader or somebody involved in reaching out. לזקס הצעיר לא הייתה באמת תשובה. התחיל להתפתל בכיסא וניסה להסביר למה זה לא נוגע לו. I began my sentence in a really English way, in the situation in which I find myself. You don't find yourself in a situation, you put yourself in a situation and you can put yourself in another situation. I suddenly realized the rabbi was challenging me to go and lead. Instead of complaining about things in Jewish life, to do something to make Jewish life better. המפגש עם הרבי נתן לרב זקס השראה לעזור לאנשים אחרים להפוך למנהיגים בזכות עצמם. כי התכונה החשובה ביותר שדרושה למנהיגים היא לא מי צועק הכי חזק. התכונה הכי חשובה היא הרצון לשרת אחרים. In Judaism, it is the leader who serves the people, not the people who serve the leader. That's why the Torah calls Moses the most humble of men. בעולם העתיק שני הסמלים האדריכלים הגדולים של האימפריות העתיקות היו הפירמידות במצרים והזיקורטים במסופוטומיה. שניהם רחבים בבסיסם וצרים בפסגה. השכבה הרחבה למטה היא משל העם שנוסע על גבו את המנהיג שניצב בפסגה לבדו כמו אל יחיד. לעומת זאת, הסמל היהודי של המנורה הופך את התמונה על פיה. המנורה רחבה בחלקה העליון והיא צרה בבסיס שלה. העם נמצא למעלה, נישא על כתפי מנהיגיו שנמצאים למטה ונועדו לשרת את העם ולעורר בו השראה. The Rebbe taught me something very important. The most transformative moments in your life happen when somebody else believes in you more than you believe in yourself. So go out there and lead your very special people. Change the world for the better in the years to come.